של המעלות נוסיף כמה מזמורים. המרחם על כל בירותיו ויחוס, יחמול, רחם על נפש רוח ונשמה של המנוח רב הצדיק בחיים בן עליה, רוח השם תנחין וגן עדן כל מת ישראל, רחמה ורחם עליו, תנוח נשמתו וגן עדן ומרמן. רבי חנניה, רבותיי, לקראת סוף הסליחות, אנחנו כמובן גם נעשה ברכה לקהל כרגיל, אבל אנחנו נוסיף כמה מזמורי תהילים כדי לברך את מרן רבי עובדיה, כי אמרנו כל השיעור לרפואתו שהשם ירפא אותו, וגם הסליחות שאנחנו עושים מתעוררים, וגם על כל החולים ועל כל החולות וגם על מרן שיחיה, ונעשה כולנו השתדלות גם להתעלות מזה. רבי חנניה מעט לשם. וחפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמא דברי אחיותיהם ומליך מלכותיהם ועצמא פורקניהם ויקרב משיחיהם. בחיי חון וביום חון וחיי כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך, וישתבא ויתפר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה, שמי דקודשה בריחו לעילה מכל ברכתה שירתה תשבע אדם ונחמת אדם ירם ועלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון, דת כיבורה הייתה קדיש דעתי ואתרה דן ותוכלתה ואתר. יהל לנה ולון ולכון שלמה חינם חזדה ורחמם מקודם מראה שמעיה והרעה ואמרו אמן. יש עולם הרבה מן שמעיה חיים וסבא וישועה ונחמה ושזבה ופורה וגלוס יחם וכפרם רבע והצלה לנו ולכון עמו ישראל ואמרו אמן. עשה שלום במרומיו ורחמיו, עשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. יהי חסדך אדוני עלינו כאשר יחלנו לך, אשרי יושבי ביתך עוד עלו חסל, אשרי ים שככה לא, אשרי ים שאומר אלו אהבתי אלא לדוד, ארום ממך אלו היה מלך ובאמרך שמך לעולם ועד. בכל יום אברכי קבלה שמך לעולם ועד, גדול אדוני מול על מאוד ולגדולתו נחקר. דור לדור ישבח מעשיך וגבורותיך יגידו אדם כבודותיך ודברי גבולותיך, אשיחה ועזוז נורותיך יאמרו וגדולתך ספר אינם. זכר רב טובך יביעו וצדקתך ירננו, חנון ורחום אדוני ירך אפיים גדול חסד. טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו, יודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך, כבוד מלכותיך יאמרו ודברך ידברו. להודיע לבני האדם גבורותיו וכבוד הדור מלכותו, מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים וזוכה בכל הכפופים, הנה כל אליך יסבר ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו, פותח את ידיך ומצביע לכל חי רצון, צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו, קרוב אדוני לכל קוראיו ולכל אשר קראו באמת. רצון ירב יעשה ואת שמרתם ישמר ויושיעם, שומר אדוני את כל אהבה ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני דבר פי ויברך כל בשר שם כל ראשון עולם ועד, ואנחנו נברכיה מעתה ועד עולם. הללויה, יתגדל ויתקדש שמיה רבה, בעלמא דברי אחיותיה וימליך מלכותיה ועצמה פורקניה ויקרב משיחיה. בחיי חון וביום חון וחיי כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך, וישתבח ויתפר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה, שמי דקדושה בריחו לעילא מן כל ברכתם שירתה תשבע אדם ונחמתה אדם ירן בעלמא ואמרו אמן. בן לארדם קום קרע בתחנונים שפור שיחם ותואר ואל תאחר בטרם ימים פונים ומהר ארוץ לעזרם
נשוכן מעונים ומפשע וגם רשע ברח ופחד מאסונים אנשיהם יודעי ישראל נאמנים לך אדוני הצדקם ולנו בושת הפנים עמוד כגבר והתגבר להתוודות על חטאים אל דרוש וכובד ראש לכפר על פשעים כי לעולם וכל מאמר אשר יאמר לפניו הם נקראים המרחם הוא ירחם עלינו כרחם על אדוני הצדקה ולנו בושת הפנים מה נתעונן ומה נאמר מה פסד דרכנו כי ימינך פשוטה, אם שבים אליך בכל לב, ורחמך רבים באנו לפניך, דלתך דפקנו רחום וחנון, לפניך מלפניך מלכנו, ריקה מל תשיבנו, שומע תפילה, יבואו שומע תחינם, אלה יבואו אליך רוחון, הנשם הלך והגוף פעולר, הנשם הלך והגוף פעולר, צור אשר אין דום אליו, הנשם הלך והגוף פעולר, חתנו על שמך, בעבור שמך, גמרנו מהו שמך, שמך נקרא עלינו, שמך נקרא בקרבנו, אלוהינו בושנו במעשינו אין לנו פה להשיב כי רבו משובותינו חטאנו עם אבותינו מה נאמר לפניך אדוני אלוהינו מה נאמר לפניך יושב מרום אם הלא הנסתרות והנגלות אתה יודע רזה עולם אתה חופז כל חדרי בטן, אין דבר נעלם ממך. עם עווננו אנו באנו, עם עוונות תשמור ים, עמך סליחם, עמך מקור חיים, כי לא על צדקותינו אנחנו מפילים תחנוננו לפניך. יאל רחמך הרבים, אדוני שמר ועשל אחר ויקשיב ומסל דאחר למענך אלוהי כישור הנקרא נקרא ועל עמך שיבנו אדוני אליך ונשובם חדש ימינו כחד מחר ציון תגל נא בנות יהודה שבתנו תנש ממורים אל מלך יושב על כיסא רחמים אל מלך יושב רחמים ומתנהג בחסידות מוחל אבונות עמו מעביר ראשון ראשון שיחה לפושעים עושה את זה קודם כל מסר ורוח לא חירתם להם גומל אל הורתנו לומעמידות של 13 זכור לנו היום ברין 13 כמו שהודעת לעניו מקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני
ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני ושם חתם ולתם לבונם וסלחת לבונם חתתנו ונחלתנו רחמנם יתקרלן כעמד אברהם רחימם רחמנה יתקרלן כעמד יצחק עקדם רחמנה יתקרלן כעמד יעקב שלמם רחמנה יתקרלן כעמד משה נביאם רחמנה יתקרלן כעמד אהרון כהנן רחמנה יתקרלן זכות עד יוסף צדיקם רחמנה יתקרלן כעמד דוד מלכה משיחם רחמנה יתקרלן כעמד פנחס כנען רחמנה יתקרלן כעמד צלותד שלמה ומלכה רחמנה הרים ימינך ועצמך פור כנען רחמנה בכיסופי הפה נתנה למקרה כמך רחם עלן רחמנה הרגלי גבורתך ופרוק לן רחמנה דינה נפת לנורא רחמנה דינה דחיית וגזור עלן רחמנה הדרר שבי עלן רחמנה ולה תתפרה כעובדנה בשין מינן רחמנה זיווח אשרי עלן רחמנה חשוב עלן תבן רחמנה תבן סגיין הייתי עלן רחמנה גלגלון רחמך עלן רחמנה כדבינן בצברה דבר נעשה תבטום זונה תבן רחמנה כבוש חמתה ורוגזה מינן רחמנה לתבד גמיר עלן רחמנה מחול ושבוק לחובין ולעוויה רחמנה נאור תואר הר עלן רחמנה סעיד וסמיך אבלן רחמנה עבד עמנה טלטל רחמנה פתח שמיה לצלוטין צלוטין ועודין בעידן הקטין רחמנה רחם על נשמתין רחמנה שאתה תבטע איתי עלן רחמנה טוב מרוגזר רחמנה ולנדרך מנחמך ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אל רחום וחנון, ערך אפיים רב חסד ואמת עצב חסד ואלפים נושא עוון ופשע ועדה ונקים וסלחת לעווננו ולחטאתנו ונחלתנו אנשי אמונה עבדו באים בכוח מעשיהם גיבורים לעמוד בפרד דוחים את הגזרות ולמחסה ביום זעם זועקים ולחשם חמא עצרו בשבי עם טרם קראו חניתם יודעים לעתור ולרצות כאב ריחמת למענם, לא ישיב עוד הפניהם רחם. מרוב עווננו עבדנו, נאספו מנו, בחטאינו. שאו הימנים נוחות, עזבו אותנו להנחות, פסוק עוד רגע דה, עוצמת ומשיבי חמם. חמים בפרץ עין, רואים לרצות רפי. שוטטנו בארבע פינות, תרופה לא מצאנו. שבנו אליך מבושת פנינו. אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידון מוכל עוונות עמו מעביר ראשון ראשון מרבה מעילה לחטאים וסליחה לפושעים עושה את הקודם גובה זעום ורוח לא ידם להם גומל נו היום ברין 13 כמו שהודעת לעניו מקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני
אדוני אל רחום וחנון, ערי רביים רב חסד ואמת, חסד אלפים, רבון ובשמת ונקם. וסלחת לעבוד ונחלתנו ונחלתנו, תמנו מרעות, אשש כוחנו מצרות, שחנו עד לימות, שפלנו עד אפר, לחום כך עם ידתנו, כשעורף וממרים ענן, צעקנו בבינו חתנו, פטלתון ויגש ליבנו, עליון רחמך מעולם, סליחה עם החיי, ניחם על הרעה, מתק אל הפחסד, לא תתעלם ביתות כאל, כי בצרה גדולה, יוודע לעני הכל, טובך וחסדך עמנו, אדום בשטן ואל יסין עלינו זעמו וידום, ויעמוד מליץ טוב לצדקנו, יגיד יושרנו, דרכך רחום וחנון, גילית למען בית, בבקשו אז מלפניך, אמונתך הודעת לו, אל מלך יושב, מחל עוונות עמו, מעביר ראשון ראשון, מרבה מחיל על עתאים, סליחה. וזה קודם כל עשר ורוע, לא יבטם להם גומר. כמו שודעת לענה מקדם, וכן כתוב בתורתך, וירד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו, ויקרא. וחנון נראה רבים ועשת באמת נוזר, עשת אלפים עושה אמנו ושם אחת אבנקים. אלוהינו ואלוהי אבותינו, אל תשים אנו חלה, תוחז ידך במשפט, בבוא תוכחה נגדך, שמנו מזבר אל תמה, גישתך לחקור מוסר, אחריך יקדמו רוגזיך, דלות מעשים בשוריך, קרב צדק מלך, הורינו וזעקנו לארצה, וישועתנו במפגיע, ותשיב שבותה לתם, פתח אבריהם, עונמת עדודות אישך מפי זרות, עמדי עודדתי, סוד חסים בלימודיך, דבור הגן השר, נען יחזר המוזג, ידע את ישראל אשר ידעוך, מגר את הגויים אשר לא ידעוך, כי צד שיב לביצעון לחודים, אסירי התקווה, ריבונו של עולם, את ודה על עבירות קלות וחמורות. יצרי עלילות ברשע להתעולל, שומר במילה שומר, ליבי ועיניי לחתו יאותו, ויום ולילה לא יאותו, ושאר אבריי לעשות הרע בעיניך יתלחשו, כל היום וכל הלילה תמיד. ויען אשר עברתי על מצוות עשה ועל מצוות לא תעשה מי תמעשה בכל הלילה מידותי ודיעותי אחזי ימסה אולי ישמע כל בכי נורא עלילה יום תקדי בלילה אקרא יומם וערים קולי על פשעי ומעלים את מקצת חטאי אני מזכיר לפני צופה עתידו לילה ועודי אלף ושעי וזדוני, הלילה הזה, אדוני, אדוני אלוהינו ואלו אבותינו, טוב במלך תפילתנו, ותתעלה מלכנו מתחינתנו, שאין אנחנו עזי פנים וקשי אורן, ומה לפניך ומה אלוהינו ואלו אבותינו, צדיקים אנחנו ולא חטאנו, אבל חטאנו, חווינו, פשענו, אנחנו ואבותינו ועל שבטנו. חטאתי עוד יחב, אבל אני לא חיסיתי. אמרתי עוד עלי ושעי לאדוני. ואתה נזעת, אבל חטאתי. סלע מחשף, שעב לא יצליח.
יורד ועוזב ירוחם, אשמנו ולנו. ואין יודעים עדה שוגם מנהם מנחם לבי לבי על חל אליהם ממעי מעי יעלהו גמוי לרשע גירו יעזר ויעזלו תיעמנו תהיינו ותיעתנו תחרנו במצוותך משפטה טובים ולא ישבה לנו ותה תדיק על כוח עלינו כמעט עזיתה ואנחנו הרשענו אשמנו מכל עם בושנו מכל גוי גלה ממנו מסוד ולבנו וחטאינו בעל אביינו ונפרע פערנו, זבול מקדשנו חרבה עווננו, דירתנו הייתה לשמם, יפי אדמתנו לזרים כוחנו, לנוכרים לעינינו, עשקו עם עלינו, במושך ומורד ממנו, נתנו עולם עלינו, צבלנו על שכמנו, עבדים משלו בנו, פרקן מידם, צרות רבות זבונו, קרנו חלנו אלוהינו, ריחקת ממנו בעווננו, שבנו מחררת עינו כתון ועבנו ועדיין לא שבנו, מתעייתנו. לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחון. לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחון. אל נא תשת עלינו חתן. חתן וצורנו. סלח לנו יוצרנו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. האלוהים הרלה מעלה אומרים אדוני אדוננו בחירי סגולה עונים ואומרים גלגלה מעלה אומרים דגולה סגולה עונים ואומרים אדוני המוני מעולה אומרים ישראל בצרתם ובגלותם עונים ואומרים אדוני אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלוך לעולם ועד אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלוך לעולם ועד בטרם שחקים והרקים נמתחו ועד לא מרות זרחו
והארץ כבגד תבלה, ושמיים כעשן נמלחו, עולם ועד, ועד לא עשה ארץ וחוצות, ובאחינו יצורים עלי ארצות, ועת יקבד נבוזות מרבה תפוצות. ביוחד ביישר יהיה, הוא היה בו והוא יהיה, ובמתוחה, לא יהיה. אלוהינו שבשמיים, שמע קולנו וקבל תפילתנו ברצון. אלוהינו שבשמיים, אל תאבדנו באורך גלותנו. אבד ואשמית כל הקמים עלינו לרעה. אלוהינו שבשמיים, בריתך זכור ואל תשכחנו. ברך את לחמנו ואת ממנו. בשרנו בשורות טובות. בטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות. אלוהינו שבשמיים, גזור עלינו גזרות טובות. גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה. אלוהינו שבשמיים, דרשנו חיים מצלנו, דרוש דמנו מיד קמנו. אלוהינו שבשמיים, יעתר לנו היום כל יום ויום בתפילתנו. החזירנו בתשובה שלמה לפניך. אלוהינו שבשמיים, ואל תבישנו מסברנו, ונקרא ואתה תעננו. אלוהינו שבשמיים, זוכרנו בזיכרון טוב מלפניך. זכנו בדיננו, כנו במשפטיך. אלוהינו שבשמיים, חמול עלינו ועל טפנו ועל עול עלינו, חוס ורחם עלינו. אלוהינו שבשמיים, תארנו מתומאות אבוננו, תארנו מתומאותינו. אלוהינו שבשמיים, יהמונה רחמך עלינו. אלוהינו שבשמיים, כבוש את כובשנו, כלל תעס עמנו. אלוהינו שבשמיים, למענך עשה אם לא למעננו, לחץ את לוחצנו, לחם את לוחמנו. אלוהינו שבשמיים, מלא משאלות ליבנו לטובה, לעבודתך. אלוהינו שבשמיים, נקום את נקמתנו, נקום נקמת דם עבדיך השפוך. אלוהינו שבשמיים, סמוך את נפילתנו, סמוך את סוכת דוד הנופלת. אלוהינו שבשמיים, ענה את עתירתנו, עננו ביום קוראנו, ענה מעננו. אלוהינו שבשמיים, פדנו מידי כל אויבינו, פדנו מידי יצרנו הרע, פרנסנו פרנסה טובה. אלוהינו שבשמיים, צווה איתנו ברכותיך, צווה איתנו ישועותיך, צדקנו במשפטיך. אלוהינו שבשמיים, קרב לנו קץ הגאולה, קרב לנו יום הישועה, קרבנו לעבודתך ויראתך. קרע רוע גזר דיננו, קבל ברחמים וברצון את תפילתנו. אלוהינו שבשמיים, ריבה ריבנו וכעלינו, ראה בעוני עמך ישראל, רפא כל חולי עמך ישראל, ראה בדוחק השעה והפרנסה. אלוהינו שבשמיים, שעת שבעתנו, שית שלום בינינו, שית שלווה בארמנותינו. אלוהינו שבשמיים, תן שלום בארץ, תן שבע בעולם, תן שלום במלכות, תרומת לברכה בעיתם בארץ, תן זרע לזורע ולחם לאוכל, תן לחם לפי הטף לשובע, תיקון תפילתנו כתורת לפניך. אלוהינו שבשמיים, עשה עמנו אות לטובה, עשה עמנו אות לישועה, עשה עמנו אות לרחמים, יראו שונאינו ויבושו,
יחזו אויבינו ויקלמו, כי אתה אדוני עזרתנו וניחמתנו. ברוגז רחם תזכור, ברוגז אבא תזכור, ברוגז רכזה תזכור, ברוגז לימוד תזכור. הבט לברית ואל דפר ברית, חייתנו עננו בעת ובעונה הזאת. עננו אבינו, עננו בורנו, עננו גואלנו, עננו דורשנו, עננו עוד והדר, עננו מתיך בנחמות, עננו זך וישר, עננו חי וקיים, עננו תאור עיניים, עננו יושב שמיים, עננו כביר כוח, עננו לא לחפץ ברשע, עננו מלך מלכי המלכים, עננו נורא ונשגב, עננו סומך נופלים, עננו עוזר דלים, עננו פודה ומציל, עננו צדיק ומצדיק, עננו קרוב לכל קוראים באמת, עננו רם וניסה, עננו שוכן שחקים, עננו תומך תמימים. עננו אלוהי אברהם, עננו, עננו פחד יצחק, עננו אביר יעקב, עננו, עננו מגן דוד, עננו, עננו, עונה בעת רצון, עננו, העונה בעת צרה, עננו, עננו, העונה בעת רחמים, עננו, אלוהי המרכבה, עננו, אלה דמאיר, עננו, בזכותן דבר יוחאי, עננו רחום וחנון, עננו רחום וחנון, חטאנו לפניו, רחם עלינו אדון, עשה לי עוד בוחן לבבות. חטאנו לפניך, רחם עלינו, הדור בנפלא, ועתיק בנחמות, זוכר ברית אבות, חוקר כליות, חטאנו לפניך. טוב ומטיב לבריות, יודע כל נסתרות, כובש עוונות, לפניך רחם עלינו, מלא זכיות, נורא תהילון, זולח עוונות, עונה בעת הרות, חטאנו לפניך, רחם עלינו, פועל ישועות, עתידו קורא הדור, רוכב עם, שומע תפילות, תמים דעות, חטאנו לפניך, אל רחום שמך, אל חנון שמך, אל רחפיים שמך, ויעשה למען שמך. אז ויעשה למען שמך. אדוני יעשה למען אברהם, מזרח תמימך. אדוני יעשה למען יצחק, נעקד באולמך. ויעשה למען יעקב, נהנה בסולם ממרומך. אדוני יעשה למען משה, נאמן בכל ביתך.
אדוני יעשה למען אהרון כי הם ברוריך ותומך. אדוני יעשה למען זכות יוסף אסיר צדיקך. אדוני יעשה למען דוד נעים זמירותך. אדוני יעשה למען פנחס זך קינה לשמך. אדוני יעשה למען מלך שלום בן הבית לשמך. אדוני יעשה למען רבי עקיבא בן יוסף הנהרג על ייחוד קדושת שמך. אדוני יעשה למען הרוגים וזרופים על ייחוד קדושת שמך. אדוני יעשה למען שמך עושה ישראל אמן. עשה למען שמר, עשה למען ימידר, עשה למען בריתר, עשה למען גודלר, עשה למען דתר, עשה למען הדרר, עשה למען יהודר, עשה למען זכר, עשה למען חסדר, עשה למען טובח, עשה למען יושרר, עשה למען כבודר, עשה למען לימודר, עשה למען מלכותך, עשה למען יצחר, עשה למען סודר, עשה למען עוזר, עשה למען פרח, עשה למען צדקתר, עשה למען קדושתך, עשה למען רחמנותך, עשה למען שכינתך, עשה למען תורתך, עשה למען אברהם יצחק ויעקב, עשה למען משה ואהרון, עשה למען יוסף דוד ושלמה, עשה למען ירושלים עיר הקודש, עשה למען ציון משכן כבודה, עשה למען חורבן ביתה, עשה למען שימות החלה, עשה למען ישראל הערנים, עשה למען ישראל הדלים, עשה למען ישראל השרויים בצרות, עשה למען יתומים ואלמנות, עשה למען יונקי שדיים, עשה למען גמולי חלב, עשה למען תינוקות של בית רבן שנוחתו, עשה למען אחים לא למעננו, עשה למען הושיענו, הושיענו וענינו היום ובכל יום והיום בתפילתנו כי תהילתנו אתה דענה לעניי, דענה לעשיקם, דענה לתבירי ליבם, דענה לשפלי דעתם למקיחי רוחו, תענה לאברהם אבינו בהר המוריה, תענה ליצחק על גבי מדבחה, תענה ליעקב בבית אל, תענה ליוסף בבית אסירים, תענה למשה ואבותינו על ים סוף, תענה לאהרון במחתם, תענה לפנחס בשיטים, תענה ליהושע בגלגל, תענה לעלי ברמה, תענה לשמואל במצפה, תענה לדוד ולשלמה בנו בירושלים, תענה לאליהו בהר הכרמל, תענה לאלישע ביריחו, דענה לחזקיהו בחלותו, דענה ליונה במעי הדגה, דענה לחנניה מישאל ועזריה בגו אתון נורה יוקדתה, דענה לדניאל בגובה דאריה ותה, דענה למרדכי ועזר בשושן הבירם, דענה לעזרה בגולה, דענה לחוני במעגל, דענה לצדיקי וחסידי ותמימי, די בכל דר ודר, ענה נרחמנה, ענה נרחמנה שזיו, אמן הפירוק רחמנה דתמלא רחמין רחם עלינו ואגון אנשי ביתנה ועל כל ישראל החנם ומחשוך עלי נור הפקינן בדין שמח רבה זיכרון לפניך בשחק לעם בצרה כדן תשקוד, בזרוע ורם יבכות ולאזון אל הכל. עוררה גבורתך להקציר דמים, למענה דבני חרדים נדמים. תמשיך חמרה בחסדך משמי מרומים. אל מלך יושב על כיסא רחמים, אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות. ורואה ורדם להם גומל כל לנו היום ברין שלוש עשרה כמו שהודעת לעניו מקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא
וזוכרי על משכבי, זדון ליבי באשמה בבום. בוא אל בית אלוהי ואדומה, ואומר בנושאי עין, בתחנונה ולשם. ניפלנה ביד אדוני, כי רבים רחמיו לך אלי, צוחי לי, מנוסתי בצרתי בך, ורי ותכוותי, איילותי בגלותי. בן לחצור יד רודיו וקמה וניפלנה ביד אדוני כי רבים ענני אדוני ענני בקורי מן המצר ויבדע בעמים ידך לא תנגצר ואל תבזה ומה וניפלן הבין מה יתעונן ויאמר מה ידבר ויצטד יציר חומר אשר תשום גבייתו כאב אגדק מה ייתן לך אדם כי ירשע וכי ידע הלא מילב ומפעליו כתובים בספר ימיו ניפלן ביד אדוני כי חצות לילה לך קמו עבדך במעללם זכות אבות להם תזכור ואל תפן למעללם עדתך כי מקדם קדוש יעקב גואלם והנשא האל עושה השלום במרומיו ניפלם ביד רבים רחמם וחום וחנון עדנו לבנך רחמה עלינו ואושיענו לדוד אלך המונה ואלוהי ישראל שוב מחרון אפיך וינחם על הרעה לעמך אתנו לחלו פניך כי חסד ואמת יקדמו נלתם אישנו נלתם שיבנו וקם מלפה סלח לנו ושלח לנו ישוע ורחמים ממעונך אתנו לבקש ממך קטרה היום ונורא
תחיינו, תחוננו, ושמך נקרא, סלע לנו ושמע. מרנה די וישמעיה לך מתחננן, כי עבדה זה מתחנן, למראה הבלן ליבן, לטיובתה ולנדרך מן כמה רחמנה. מרנה די וישמעיה לך מתחננן, כבר שביה זה מתחנן למראה. כולאון בני שביה בחספה מתפרקין, ואמר בית ישראל, בצלותין ובתחנונין, הרים ימין נר ועצמר פוגן, אך סברה דחיה ים, ומת היה מתרצה ברחמים ומתפייס בתחנונים. התרצה והתפייס עם עני ומדולדל, פרוק הנדם בעלמה משז ונדם מלכת מן פרוק יעקב, מהרה רחיקה והסק זרעי מהרה דשביה, מחי ומעשי ממית ומחי מעשי מן שאול לחייל, ורק את חתה אבוי לקיה אבוי דחיים אז אליכם עבדן דמרים ונפיק בגולו למראית העיר יתבר כל הרם ברך בוחרר ענן וחתנן קם הרביה נפשי בגידין ומרדין העבדך ענן ומרדנן כמה הבביזתה ושביה והבמלכיותה בבעו מינה ובמתו מינה ורחמך דין פישין עשה לחבין יתקפו עלן עדלה נבג אמירה בשביה מחי ומסם דיק מן שאול לחייל מרחמים פשוטים ביקשנו ממך כי הרבים רחמים ממך חיים טובים שלנו ממך כי מקור חיים צדקה וחסר סיימנו למען שמך אנא אדוני אלוהינו עשרים בנו ובתנו ובדה כל עורך בית ישראל וכל גום שם דבר וחרב ורעה ורעב ושבי וביזה ומשחית ומגפה ושטן ויצר הרע וחולים רעים וצער מעמך אליך אדוני נשאתי עיני שמן כל תחנוני כגודל חסדך גברו יגונותי וירבו אנחותי כי כל עוונותי שתה לנגדך עבר חטאתי אלוהי שועתי וגם דמעתי שימה בנודך זכרוני ומודי לענה מאודי עד מתי לנגדי תחדש עדיך תמנו לי זדים פחים ומצודים ובהם נלכדים פעם ידידיך כבוד חגל לצור, לעמזו ועצור, וטובך נצור, תנה לשרידך. מרומי מרומי, מרחם על הגומים, ועל זר הרחומים, ילידי ידידך. סוב לאול תצאל ואויבם תבאל וכחדם תנאל
דגלי רדודך. בדעם לך הומה וחיל למדומה ברלות זה קמה סברו נדודך קבץ מפוזרים בחב לצרסרורים בלעו מחזרים שרפו מועדך שדאי נשגבת בכל אשר פעלת כי צדיק אתה וצדק מעדך תשאל תפילתי ולשיח רינתי כי אתה תקוותי ומי לא יעידך אבינו אבא רחמן אלוהינו ואלוהי אבותינו עצר לנו קרנוך גלגל עלינו המון רחמך דרשנוך ימצא לנו העתר לנו היום ובכל יום ויום בתפילתנו ואל תבישנו מסברנו, זוכרנו בזיכרון טוב מלפניך, חוס ורחם עלינו, תארנו מטומאות עווננו, ימונה רחמך עלינו, חמול על עמך ורחם על נחתך, חוס ענה קרוב רחמך חוננו מלכנו, מעננו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו אין לנו אלא אתה אבינו מלכנו אם היטבנו פועל ואם הרענו מעל אין לנו אלא אתה אבינו מלכנו רחם עלינו אם גבר פשענו אתה צור ישענו לנו את אתה אבינו מלכנו אם הרבינו אומר, אבינו אתה זכור כי אנחנו חומר, לנו אלא אתה, אבינו מלכנו רחם. אם לך חטאנו, אבינו אדון סלח לנו, לנו אבינו מלכנו רחם עלינו. לך אדוני קיווינו, אבינו, כי אתה אבינו, אבינו מלכנו רחם עלינו. לך פרסנו שעל אבינו המציא לנו תעל אין לנו אלא אתה אבינו מלכה חושה של לחמשיה אבינו אדווה צינץ ישע תפריע אין לנו אלא אבינו מלכנו רחם עלינו אבינו מלכנו אבינו אתה אבינו מלכנו אין לנו מלך אלא אתה אבינו מלכנו רחם עלינו אבינו מלכנו אבינו אתה אבינו מלכנו לנו מלך אלא אתה אבינו מלכנו רחם עלינו אבינו מלכנו עוננו ועננו כן בנו עשים עשים עלינו צדקה ועשת מה שבחה גדול ושיענו ואנחנו לא נדע מנע עושה כי עליך עינינו זכור רחמך ומעצתו כי אמרנו יהי חסדך אדוני עלינו כאשר יחלנו לך לזכור לנו אבנות ראשונים הרי קדמונו רחמך גדלונו מאוד עוזרנו עזרנו לא ישנו עד רגע שמך עזרנו בשם המעשה שעים וארץ חוננו וחונן כי רעס אבנו בוד ברוגע זרחים לזכור ברוגע זרחים לזכור ברוגע זרחים לזכור ברוגע זרחים לזכור וישי המלך יענו ומקורנו כי הוא עדיין זרחים לזרוגע ורענו עוזרנו לא ישנו עד רגע שמך הצילנו ורפרן עדותנו למען שמך ברשות מורה ורבותיי, נאמר לרפואת כל חולי וחולות עם ישראל, רפואת מרן רבנו עובדיה יוסף בן גורג'יה. תגידו איתי, מזמור איתם ביחד, מזמור לדוד, אדוני קראתיך, חושה לי, האזינה קולי בקור אילך,
תיקון תפילתי כתורת לפניך, מסעת כלפיי, מנחת ערב, שיטה אדוני שומרה לפי, נצרה על דל שפתיי, אל תתליבי לדבר רע להתעולל עלילות ורשע, את אישים פועלי אבן בל ילחם במנעם מהם, יהן מני צדיק חסד ויוכחני שמן ראש על יני ראשי, כי עוד ותפילתי ברעותיהם, שמתו בדסר השופטיהם, שמוע מראי כנעם וכמפולח ובוקע בארץ, נבזרו עצמנו ושאול, כי אליך אלוהים אדוני עיני בך חסיתי, אל תיער נפשי שומרני מדפח יחשו לי, ומוכשות פועלי אבן, פילו במחמורה ורשעים יחד אנוכי עדי עבור, משכיל לדוד, ביותו במערה התפילה, קולי לאדוני אזעק, קולי לאדוני אתחנן, שפוך לפניו שיחי, צרתי לפניו אגיד, בהתעטף עליי רוחי, ואתה ידעת נתיבתי, דורחזו עליך תם נופח לי, הבית ימין וראה ואין לי מכיר, אבד מנוס ממני, אין דורש לנפשי, זעקתי אליך אדוני, אמרתי אתה מחסי, חלקי בארץ החיים, חשיבה אל הלינתי כי דלותי מאוד, צילני מרודפיי כי אמצו ממני, פציעה ממסגר נפשי להודות את שמך, ביחתירו צדיקים כי תגמול עליי, למנצח בנגינות על השמינית, נזמור לדוד, אדוני, אל בהפך תוכחני, ואל בחמתך תייסרני, חונני אדוני, כי אומלל אני, רפאני אדוני, כי נבהלו עצמי, ונפשי נבהלה מאוד, ואתה אדוני עד מתי, שובה אדוני חלצה נפשי ושאני מנחסדך, כן במוות זכריך בשאול מי יודע לך, יגעתי בהנחתי אסחי בכל לילה, מיטתי בדמעתי ארסי אמצי, עששה מכעס עיני עד כה בכל צהרי, סורו ממני כל פועלי אבן, שמע אדוני כל בכי, שמע אדוני תחינתי אדוני, תפילתי כח, יבושו ויבהלו מאוד כל אויביי, שוב יבושו רגע מי שברך אבותינו, אברהם ישחק ויעקב שלמה יברך, כל החולים, את כל החולות, ועמו ישראל בכלל יברך את מרן רבנו עובדיה, יוסף בן גורזיה, אל נא רפנה לו, נא רפנה לו, רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, לרמח איבריו ושסה גידיו ותשיעו עצמותיו, ויתחזק ויתרפא והייתה לו שמחת עולם, ויזכה לקבל פני משיח צדקנו, אחד עם כל ישראל אחינו, כן יהיה רצון ונאמר אמן. שומר ישראל, שמור שארית ישראל, ועל יובד ישראל, האומרים בכל יום שמע ישראל, שומר גוי אחד. שמור שארית גוי אחד, ועל יובד גוי אחד, האומרים בכל יום שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד שומר גוי קדוש שמור שארית גוי קדוש ועל יהוה גוי קדוש האומרים בכל יום קדוש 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 שומר גוי רבם שמור שארית גוי רבם ועל יהוה גוי רבם האומרים בכל יום אמן ישו מרבה שמעתנו קבל ושמע צעקתנו יודע עון תעלומות יתגדל ויתקדש שמה רבה ועלמא דברה חירותי וימליך מלכותי ועצמא פורקנה ויקרב משיחם בחייכון וביומכון וחייד כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן ישו מרבה